צבא של פרטיזנים מלפני הקמת המדינה, אז המדינה בסכנה. אני הייתי אז במלון על שפת הים בתל אביב, נדמה לי שבגת רימון או בפארק, זה בית על יד בית, ובאו וציבו עלינו לפנות מיד את המלון הזה מכיוון שפינו את כל הסביבה. אחר כך באנו מירושלים לתל אביב, הרב מאיר בר אילן זכרונו לברכה, יצחק בן צבי ייבדל לחיים ארוכים, ועוד חברים, כי ידוע לך היה משבר בימים ההם מכיוון ש שרי המזרחי התפטרו או אימו בהתפטרות לרגל הפעולה של מר בן גוריון, ואני באתי לחזק את ידיו של מר בן גוריון ושל הממשלה בעניין הזה, וגם אמרתי את זאת בביקור במועצת המדינה הזמנית בימים ההם. פעם אחרת הייתה ישיבה דרמטית מאוד של מועצת המדינה בקשר עם ירושלים. המצב בירושלים היה קשה מאוד, ואנחנו דרשנו להכריז על ירושלים כעיר הבירה, וגם הדברים האלה שלי רשומים בפרוטוקולים של מועצת המדינה הזמנית. הרי אתה עברת את המצור בירושלים, האם פעם חששת בין המדינה לא תקום? אני הייתי מלא ביטחון שהמדינה תקום. הייתי במשך כל תקופת המצור בירושלים, היינו שלושה חברים בימים ההם, יצחק גרינבאום ישב בירושלים, אליהו דובקין ואנוכי, והיינו במשך כל תקופת המצור בירושלים, והיינו אחראים לכל ענייני הנהלת הסוכנות מירושלים, והתפקיד שלי היה עוד יותר אחראי, כי הייתי צריך לעמוד עם כל מקומות עליית הנוער. נמצא בידי כאן מכתב מ-19 במאי, שאני כתבתי אותו לכבוד הרב פישמן, אליעזר קפלן ומשה שפירו לתל אביב. מצאתי את המכתב הזה לפני מספר ימים, ואני רוצה להקריא לך מתוך המכתב הזה. אני כותב אליהם, אינני יודע אם המברק שלנו יגיע קודם או המכתב. כנראה ששלחנו שדר על המצב החמור בירושלים. בכל אופן, החלטתי להתקשר אתכם בשתי הדרכים. המצב בירושלים מדהים מאוד. אמש פרצו אנשי פלמ"ח לעיר העתיקה והביאו תחמושת, נשק, והשאירו תגבורת קטנה באנשים. תסלחתי, מה התאריך של המכתב? 19 במאי 1948. בלי ספק היה זה מאורע רב חשיבות. אולם מסופקני עם המבצע הזה נוצל במידה מספיקה, כלומר אם הכניסו לשם עזרה מספיקה בחומרים ובאנשים. הכיבושים בירושלים החדשה התרחבו מאוד. יש צורך בהרבה אנשים לשמור על הכיבושים הללו, וחסר כאן כוח לוחם שיוכל לעמוד מול השריונים של הליגיון. היום הגיעו הליגיון הערבי עם 60 שריונים, וביניהם טנקים כבדים לעיר. האצ"ל פינה בלי עירייה אחת את בית הספר לשוטרים בשייר ג'ראח, נרבישה על ידי הליגיון מיד אחרי זה, גם לעיר העתיקה הגיעה תגבורת רצינית של אנשי הליגיון. הממז אמר לנו בשיחה הבוקר, הכוונה לדוד שלטיאל, בירושלים, שירושלים תצטרך לעמוד בכוחותיה. אמנם נגד שריון יותר קל ללחום ברחובות העיר מאשר בשטח פתוח, אולם אנו משוכנעים כאן שנחוץ כוח לוחם. אל נשכח שקטמון וכן הר ציון והחדירה לעיר העתיקה בוצעו על ידי הפלמ"ח, החיש והחין. במקום ספק אם לא, על ידי הפלמ"ח נקודה, החיש והחין במקום ספק אם יוכל לעמוד נגד כוחות משוריינים. ישנה גם סכנה שהליגיון יתקיף באותו הזמן גם את רמת רחל. שכונות הצפון הורשו במשך היום על ידי הליגיון. הערב מרישים את הדסה והאוניברסיטה. שמעתי עתה שהקונסול האמריקאי התערב וטען שזהו רכוש אמריקאי מוגן, אולם טרם ברור אם טענתו נתקבלה. במשך השבוע שידרתי לבן גוריון לבדי, ואחר כך יחד עם דובקין ודוקטור ג'וזף, ותבנו שתינתן הוראה לממז לקבל את מרות חברי הנהלה במקום. לא קיבלנו בכלל תשובה. אנו חרדים לשלום ירושלים. ידוע לנו שהממז הודיע לבן גוריון שכמעט ולא נחוצה לו תגבורת. אנו חולקים על הנחה זו. הממז מודיע לנו שהוא פועל לפי הוראות ממוסדות הביטחון ובן גוריון. לא נעלם מאיתנו שישנן נקודות תורפה רציניות בצפון ובדרום מדינתנו,
אולם נדמה לנו שאולי אין תשומת לב מספיקה לירושלים. הקרבנו בחורים במספר לא קטן לפתיחת הדרך. זה היום הרביעי ולא הגיע שיירה למרות האפשרויות. מפליא הדבר שלא קיבלנו מכם כל ידיעה. אני נזכר באותה ישיבת ההנהלה בתל אביב כשבן גוריון בא ואמר, הדרך פתוחה זה שלושה ימים, מדוע אין מנצלים אותה? האם חזר המצב כזה? הצבנות בעיר גדולה, אחרי שהליגיון נכנס הבוקר לשיר ג'רח, בכוחו, רוב התושבים מסנדריה והשכונות ברחו. אני כותב אליכם בקור רוח, אולם מתוך דאגה רבה לגורל ירושלים העברית על 100,000 תושביה. מה שנחוץ מיד, תגבורת כוח לוחם ורציני, ב' שיירה גדולה ודאגה להספקה, ג' ידיעות יותר על המתרחש. בעיר אין חשמל, ממילא הרדיו לא פועל, והציבור ניזון משמורות. אנו מרגישים יפה במרכאות את הניתוק. ד' סמכות לחברי הנהלה כאן ביחס לממז. העניינים כאן עדינים ומסובכים, ולא ייתכן שהממז יהיה האחד שיקבע, ובפרט כשרבים מאוד חולקים על שיקול דעתו. המים מתחלקים בעיר על ידי העירייה יום יום, והוכנס סדר, מקבלים חצי פח ליום לאיש, זה מספיק. שדה התעופה הולך ונשלם, חסר בנזין, ממלאים את הבור בעזרת חמורים. במכוניות מסע אפשר היה לסיים ב4-5 יום, לזה נחוצים 750 גלון בנזין. מה עשיתם להעמיד אווירון קטן לרשות הנהלה בירושלים? הודיעו לנו מה הציוד שהגיע ועומד להגיע, מה המצב רוח בתל אביב וביישוב, בברכה שלכם הם קולודניק. ולכן קראתי לך תעודה שבדיוק מהימים ההם, והנה אני צריך לפרש יותר. מה כל האם חשבת כי במקרה ישראל תותקף תבוא עזרה מבחוץ? אני לא חשבתי שתבוא עזרה מבחוץ, אבל גם לא חשבתי שהעולם הנוצרי יהיה אדיש כל כך לגבי ירושלים כפי שהוא היה. אני חושב שזאת חרפה גדולה של העולם הנוצרי, שעיר הקודש הופגזה במשך חודשים, וכל יום בשעה 5 אחר הצהריים כשהקצינים הבריטיים היו שותים תה, היו ההפגזות נפסקות, אנחנו בדיוק ידענו כבר את זאת. ולכן למשל כשברלין הייתה בסכנה של ניתוק, אז הקימו רכבת אווירית כדי להציל את ברלין. אולם כשירושלים, שהיא קדושה על כל הדתות, הייתה מופגזת ונהרסת והייתה במצב קשה ביותר, העולם הנוצרי גילה אדישות נוראה, ואני חושב שזה לא ישכח הדבר הזה. לפי מיטב הכרתי היה אחוז הנופלים בירושלים יותר גדול מאשר בלונדון בזמן הבליץ, כמובן באופן פרופורציונלי למספר האוכלוסייה. וירושלים עמדה בגבורה אילאית, למרות הניתוק, למרות המצוקה הגדולה. אני זוכר עכשיו את היום שנהרג בנו של יצחק גרינבאום ברמת רחל, וגרינבאום ביקש ממני שאני אסע איתו ביחד לחפש את הגבייה של הבן, מכיוון שהוא לא ידע איפה היא. ואני הסתובבתי עם גרינבאום בבתי החולים בירושלים במכונית, ובימים ההם לא היה עוד בית הקברות הזמני בשער בדר, והסרחון של מאות הגביות היה נורא. אנחנו נכנסנו לבתי החולים בחצירות, ובכל מקום היו מונחות גביות של נופלים שנהרגו ונפלו או שנהרגו מפגזים או מיריות או מצליפות. ורק מחזות דנטה אליגורי יכלו להזכיר לי את התמונה הנוראה הזאת. אי אפשר היה פשוט לעמוד קרוב, מכיוון שהגביות התחילו להסריח והיה זה קיץ לוהט, ולא היה איפה לגבור בכלל את הגביות הללו. ולכן עברנו ימים קשים מאוד. אני גרתי בימים ההם בקריית שמואל, זה היה בדיוק סמוך לקו של העיראקים, כמעט כל הרחוב שלנו פונה, נשארנו משפחות בודדות, גם בבית שלנו כמעט לא היו דיירים, והיינו צריכים לרוץ
דרך סמטאות של בתים כדי לא לקבל מהצלפים העיראקים את הכדורים. אשתי שהייתה אז בהיריון הייתה צריכה לעמוד בתור איתנו בזמן כשהכדורים צלפו כדי לקבל את המים שהיו מביאים, והיא הייתה גם במשמר העם, והיו אלה זמנים קשים וחמורים מאוד. אני זוכר את ליל הפסח כשעזבנו את הדירה מכיוון שפקדו עלינו לצאת מהאזור, כי באותו הלילה הייתה ההסתערות על קטמון ונרבישה גבעת שכים, ואז התחיל הכיבוש של דרום ירושלים ושחרור ירושלים הדרומית. ולכן היו אלה ימים קשים מאוד, אבל ימים של גבורה אלוהית, והאוכלוסייה האזרחית עמדה לא פחות כמו החיילים. כמובן שבאו אנשי הפלמ"ח, הייתה זאת בשורת עידוד, אבל שמורים כנראה אצלי עוד איזה שהם מכתבים מהימים ההם, אבל במקרה מצאתי את המכתב הזה ולכן קראתי אותו. מה שנוגע ליום ההכרזה על המדינה, אז מובן מאליו שהייתי בין אותם חברי מועצת המדינה שלא הגיעו לתל אביב להשתתף בטקס. שמעתי בקושי על ההכרזה, מכיוון שלא היה חשמל והבטריות לא פועלו בסדר, ואנחנו נשארנו נדמה לי כ10 חברי מועצת המדינה הזמנית בירושלים. התכנסנו אז בעולם הישיבות של הנהלת הסוכנות ושלחנו ברכה בשדר לחברים שהתכנסו בתל אביב. לא יכולנו להיות נוכחים במעמד ההיסטורי הזה. אני חתמתי על מגילת העצמאות רק אחרי שירדתי לתל אביב, אז לקחו אותי בפייפר באווירון לישיבת מועצת המדינה, זה היה מיד עם ההפוגה הראשונה, ושם חתמתי על מגילת העצמאות. מה כל, האם סבור אתה לאחר 13 שנות הקמת המדינה שרצוי היה אז להוסיף על סעיפי ההכרזה הרשמית או לשנותה? אני חושב שהמגילה מבטאת את מה שהיינו צריכים לומר באותם הימים, את המאוויים שלנו וגם את השאיפות שלנו, ולפי דעתי זאת תעודה שממצה את הכל ולא הייתי מוסיף שום דבר. האם בחירת השם ישראל למדינה מצא חן בעיניך? כן, מצא חן בעיניי, למרות זאת שהיה ויכוח בימים ההם, כי יצחק גרינבאום חשב שצריך, נדמה לי שהמדינה תיקרא מדינת היהודים. יהודה. או יהודה. בכל אופן, לפי דעתי הייתה זאת בחירה טובה, מכיוון ש... זאת יהודה איננה מבטאת את הכל, מכיוון שיהודה הייתה רק חלק מאותו השטח שאנחנו מהווים היום מדינת ישראל. ולכן, וישם יותר מדי ארוך גם כן לא היה טוב, ולכן אני חושב שהייתה זאת בחירה טובה. מה כל, איזה מקרה או מאורע מן הימים ההם נחרט בזיכרונך במיוחד? אולי אתה זוכר על איזה אינצידנט. היו כל כך הרבה מאורעות בימים ההם, בזמן אחרי שנפל הגוש עציון, ובאו כל הגביעות. אלה היו ימים קשים מאוד בירושלים, והייתה חרדה מאוד. אני זוכר שהיה ויכוח אז עם חברים נרבדים מאוד, שחשבו שעלינו להסכים לשים את הדגל של הצלב האדום בירושלים, ולשים את ירושלים תחת פיקוחו. אני התקוממתי יחד עם חברים אחרים נגד. אני זוכר שבאה משלחת להנהלת הסוכנות של חברים אחדים, ביניהם חברי מועצת העם, והם הציעו את זאת וראו אולי בהצעה הזאת דרך להצלת ירושלים. אבל אנחנו שאלנו אותם, גרינבאום היה אז ראש הפגישה בשמנו, בשם חברי הנהלה, מניין לכם הביטחון שערבים יכבדו את הדגל של הצלב האדום? האם הם לא יעשו שחיטה בירושלים? כי לשים את הדגל של הצלב האדום בראשו של דבר שאנחנו נסכים להתפרק מנשקנו ולהאמין ביושר של הערבים. היו גם הצעות אחרות בנוגע
לשים את ירושלים תחת הפיקוח של אסקרטי, שהיה בימים ההם מטעם האום כאן. ולכן היו ויכוחים סוערים, היו ימים קשים. ראיתי אנשים נופלים ברחובות, אבל הלכנו ולא הסתכלנו. אני זוכר שלפני ההפוגה הראשונה, בדיוק כשהודיעו שההפוגה התחילה, אני יצאתי מן הבית להנהלת הסוכנות ועברתי בקריית שמואל, זה היום ברחוב חרלאפ, איפה שגרתי, על יד בית הכנסת אוהל רבקה. ובדיוק כשהלכתי ברחוב, פתאום נפל פגז ופגע בבית הכנסת והתחילו יריות. כלומר, הערבים המשיכו לירות אחרי החזת ההפוגה, ואני עברתי וכאילו לא עשה עליי כל רושם הדבר הזה. ככה היינו הולכים יום-יום לסוכנות, וככה היינו יושבים, וככה היינו מבקרים בכל מקום ובכל פינה, וככה הייתי עוסק בעניינים השוטפים, ואיש לא חשב בימים ההם על איזה סכנות, מכיוון שכל אחד היה בסכנה בירושלים, ואיש לא ידע מה יהיה איתו מחר. ואני חושב ש... יום-יום היו התרחשויות גורליות, היינו מקבלים ידיעות מה שנעשה במדינה בחזיתות שונות. היו מופיע כאן, ג'רוזלם פוסט היה מופיע בעמוד אחד נדמה לי, או פעם בסטנסל, פעם בדפוס, והמאמרים של הראשיים של דייוויד קרטני היו נפלאים לפי דעתי. גם גרינבאום הוציא, נדמה לי, זמנים, או היום, איזשהו עיתון בעברית, גם כן, והיה מופיע עוד איזה בולטן, אנחנו היינו מקבלים את הידיעות, גם ברדיו, כשהיה לנו חשמל, לפעמים לא היה חשמל, בימים ההם, ואנחנו חיינו את מה שמתרחש בכל מדינת ישראל, אבל הרגשנו את עצמנו מנותקים והרגשנו את עצמנו בחזית, מכיוון שכל יום השתנו החזיתות בירושלים. וכמובן שבא מפנה גדול בזמן כשהתחילו הכיבושים, כן, קודם בקטמון. אני זוכר שבאתי לקטמון ונכנסנו יחד עם, חושב, עם ארשיקלר שהיה אז מפקד באותה סביבה, לבתים שהערבים עזבו אותם. הכל עמד על השולחנות, הארונות היו פתוחים, כאילו שאנשים ישבו ושתו תה ואכלו ופתאום ברחו. עשה הדבר עליי רושם מזעזע ביותר, איך שהאנשים ברחו ככה ולא ניסו אפילו לעמוד על נפשם. ולגיע לבריחה הזאת, מה כל, האם אתה חושב שפעם נגיע לכך שנחיה עם הערבים בשלום? אני בטוח בזה שנחיה עם הערבים בשלום, כמו שאילו לא האמנתי בשלום עם הערבים, לא הייתי מאמין בהגשמת הציונות. אין סיכוי למדינת ישראל שתתבסס ותתפתח אם לא יקום פעם השלום בינינו בין הערבים. אני מאמין שזה יבוא. ועלינו גם תמיד להתמיד במאמצים כדי שזה יבוא, מכיוון שכל הבעיות המשקיות והכלכליות שלנו, הכל קשור עם המצור הזה, עם חוסר האפשרות לפתח יחסים, וזה גם נחוץ לערבים וזה גם נחוץ לנו. בסופו של דבר אילו היו המעצמות הגדולות יותר פעילות קצת ומגלות יוזמה ולא מנהלות מלחמה קרה באזור הזה גם כן, אולי היינו כבר מגיעים לכך, אבל אני מאמין בשלום בינינו בין ערבים. מר קול, אילו תפקידים מילאת מאז הכרזת המדינה ועד היום? ובכן, המשכתי בתפקידי ראשית כל בהנהלת הסוכנות כראש המחלקה לעליית ילדים ונוער, ובמשך התקופה הזאת, מאז שקיבלתי עליי את התפקיד ועד היום, נכנסו למעלה מ-70 אלף ילדים ונקלטו, ואני חושב את זאת לזכותי הגדולה ביותר.
כידוע לך נבחרתי לכל כנסת, ואני שלוש פעמים התפטרתי, מכיוון שהעבודה בעליית הנוער הייתה כה דינמית וכה סוערת וכה גדולה ומקיפה, שחשבתי שאני לא אוכל לעשות את שני הדברים ביחד, ולכן ויתרתי על הכנסת הראשונה והשנייה והשלישית. רק לכנסת הרביעית קיבלתי עליי את להיות חבר ולהמשיך בתפקידי, ואני רואה את זה גם כן כניסיון, מכיוון שזה גם כן לא קל הדבר. הפרלמנט דורש את האדם כולו, ואולם לא רציתי לוותר על עליית הנוער, כי אני רואה בזה מפעל חיים ולא איזה תפקיד. אחר כך הייתי גזבר, חבר בהנהלת הסוכנות, אני משמש בתפקיד הזה הרבה שנים. הקימותי את לשכת החברות של הנהלת סוכנות, שצריכה לפקח על ההשקעות של הנהלת סוכנות בחברות, זה בערך 100 מיליון לירות השקעות, ואני משמש יושב ראש לשכת החברות מאז הקמתה. אני חבר בנשיאות של קרן היסוד, הייתי פעם יושב ראש המגבית היהודית המוחדת, ובכן היו לי תפקידים רבים פה בהנהלת הסוכנות. על תפקיד אחד שמרתי כל השנים ואני ממשיך לקיים אותו, זאת עליית הנוער. תפקידים אחרים היו שונים והתחלפו, והייתי פעם לפני הקמת המדינה יושב ראש הוועדה למען גולי קפריסין. בתפקידי זה ביקרתי פעמיים במחנות קפריסין כדי להשפיע שם על העצורים שיפסיקו שביתות רעב שהיו שם בתקופות סוערות. הייתי אחראי בענייני שליחויות ובכל מיני ועדות פה בהנהלה. חוץ מתפקידיי בהנהלת הסוכנות, הייתי נציג של הנהלת הסוכנות בהרבה מוסדות, למשל בהנהלת יד ושם. אני עכשיו ממשיך רק במועצה, התפטרתי מן ההנהלה לפני כמה שנים, אבל הייתי בהנהלה הראשונה שהוקמה של יד ושם. זה שנים אחדות שאני משמש כחבר בהנהלת החברה לחקירת ארץ ישראל ועתיקותיה, ועכשיו גם גזבר כבוד של החברה הארכיאולוגית, ואני שמח מאוד שאני יכול לתת מזמני בימים אלה. הרי אנחנו מגיעים לשאלה הסופית. אנו מדברים עכשיו על הדורות הבאים. ייתכן שבעוד 50 או 100 שנה מישהו יקשיב להקלטה זו וירצה לשמוע אם היה איזה דבר מיוחד או איזה שליחות מיוחדת שרצית למסור. האם יש לך שליחות כזו? למה אתה מתכוון? אתה מתכוון על שליחויות שלי? אני נסעתי בכל רחבי העולם בשליחויות. כן, וכן נסיע מטעם המגבית היהודית המוחדת, מטעם עליית הנוער, עברתי את כל העולם. אני משמש בתפקיד של סגן נשיא הארגון הבינלאומי של קהילות ילדים פיסה, שתחת חסות יונסקו, ומשתתפתי בהרבה קונגרסים בינלאומיים לענייני הילד. לא, אני חושב שהכוונה ברורה. אתה רוצה למסור איזה מה אני חושב לגבי השליח... לגבי עתיד הארץ, מה צריך להיות הכיוון? כן, ובכן, אני חושב ש... אנחנו צריכים... להמשיך במדינת ישראל לקלוט את היהודים מכל הארצות, מכל הגלויות. אני אעשה את הכל כדי לקלוט ילדים. הגענו ל-100,000 ילדים. אין דוגמה בהיסטוריה האנושית להגירה של 100,000 ילדים מ-70 וכמה ארצות. זהו מפעל, עליית הנוער זה מפעל יחיד במינו בעולם כולו, צריך לטפח אותו. יש כאלה שהם רוצים להצר את צעדיו וחושבים שהמדינה תוכל לפתור את הכל. אני לא מאמין שהמדינה בכלל יכולה לפתור את הכל. אני חושב שהמדינה צריכה להודד גורמים יהודיים עולמיים, גורמים ציוניים וגורמים מתנדבים בתוך המדינה לעשות. אני רואה את זאת כאסון שנשתפשו היחסים בין מדינת ישראל ובין העם היהודי. אני חושב שנחוצה הסתדרות ציונית חזקה עוד לשנים רבות, ומדינת ישראל תגשים את חזונה
ואת תקוותיה ואת תקוות העם, ואם אנחנו נהיה חדורי הכרה שאנחנו קיימים למען העם ושמדינת ישראל איננה מטרה בשביל עצמה, מדינת ישראל קיימת כדי שהעם היהודי יתקיים, ולכן צריך לשפר ולחדש את היחסים בין העם היהודי ובין מדינת ישראל, ולגדל את ההסתדרות הציונית שתהיה חזקה וגדולה, שתוכל להביא יהודים מכל הארצות ומכל הגלויות, ובעיקר את הדור הצעיר היהודי. מדינת ישראל צריכה להשמש דוגמה מבחינת אורח חייה היהודיים ומבחינת הגישה האנושית שלה גם למיעוט הערבי. אם אנחנו רוצים שלום עם הערבים, ואני בטוח שאנחנו רוצים, אנחנו צריכים להיות לדוגמה גם ביחסנו לגבי המיעוט הערבי בישראל, מכיוון שהאמת היא שאנחנו מיעוט בתוך העולם הערבי, והערבים בישראל הם רק מיעוט במדינת ישראל. ולכן אני למשל לוחם שנים נגד הממשל הצבאי, כמו שאני חושב שהוא משבש את היחסים בינינו בין המיעוט הערבי בישראל. מדינת ישראל צריכה לתת תוכן לעם היהודי, ומדינת ישראל תעורר אהדה ועזרה וידידות בקרב היהודים והלא יהודים, אם היא תגשים את העקרונות שלה. את העקרונות, והעקרונות אני מתכוון לעקרונות היהדות ולעקרונות הומניים. מכיוון שאנחנו חיים בתקופה שהמכונה משתלטת על האדם, והמדע הגיע להתפתחות כזאת בתקופת האטומיזציה שתרבות האנושית כולה בסכנה. ולכן מכאן, מהארץ הזאת, יצאה פעם תקווה גדולה לאנושות ואמונה גדולה. ומדינת ישראל תמלא את תפקידה ותבטיח את עתידה, ואנחנו נדע שחיינו בדור גדול, ואם אנחנו נדע להבטיח שהיא תגשים את העקרונות האלה. ובזמן האחרון יש יותר מדי גילויים לא טובים שמדאיגים אותי. חוץ מזה אני רוצה לומר שלפי מיטב הכרתי מדינת ישראל קמה בזכותם של ארבעה שותפים. השותף הראשון היה היישוב העברי בארץ, שהוא חי פה, שהוא הקים את היישובים, את הכלכלה, שהוא לחם כאן, שעמד בחזית. הוא היה הגורם הראשון. הגורם השני היו 6 מיליון יהודים שנרצחו, ושהעולם הנוצרי ידע בסוף מלחמת העולם השנייה שהוא חייב חוב גדול לעם היהודי, ושהוא איננו בסדר, כי הוא יכול היה למנוע את ההשמדה הזאת, לפחות בחלקה עמיקה. ואין ספק שההרגשת האשמה הזאת של העולם הנוצרי, היא עזרה לנו מאוד במאבק למען עצמאותינו. השותף השלישי הייתה שירית הפליטה שנשארה באירופה, וישבה במחנות ולא רצתה לנסוע לארצות אחרות, והיא נאבקה והייתה בעניות מעפילים, וניהלה מאבק גדול פוליטי, ואמרה שמקומה רק כאן, הם לא רוצים להישאר בארצות איפה שנמצאים בתי הקברות של קרוביהם ושל משפחותיהם, ובארצות איפה שנמצאים תאי הגזים, הם רוצים לבוא לחיות במדינה עצמאית, ומגיע ליהודים עצמאות כדי שלא יחזור מה שהיה. ובכן, אני רואה את שירית הפליטה, את הפרטיזנים ואת הלוחמים וכל אלה שהיו באירופה במחנות, ואני ביקרתי אותם בימים ההם. הייתי בפולין ב-46 במשלחת הראשונה של היישוב מיד לאחר המלחמה, וראיתי את כל הרפטריאנטים מרוסיה שזורמים ברכבות, ואני ראיתי את המאבק הזה. אני זוכר שפגשתי את דוקטור זומרשטיין שהיה מנהיגה של יהדות פולין לאחר המלחמה העולמית השנייה בלונדון ב-45 בכנס הציוני הראשון, ואחר כך בוורשה אצלו ב-46, ואחר כך בניו יורק איפה שהוא מת אצל חתנו. והוא אמר לי, תזכור שאני טבעתי מדינה יהודית אצל סטלין במוסקווה כשנפגשתי איתו, אצל האונסקופ, כלומר הוועדה המיוחדת לענייני ארץ ישראל בוורשה, כן? כלומר
זה היה, הוא רצה להדגיש ששם היה הרבה יותר קל, קשה, היה הרבה יותר קשה לדרוש את זאת מאשר לנו. כלומר, היו לנו שותפים גדולים מאוד במאבק הזה. ובכן, אלה היו הגורם השלישי, שירית הפליטה, והגורם הרביעי היו העם היהודי באמריקה, ובכל ארצות החופשיות באירופה, שהוא ארגן פעולה פוליטית כבירה, שלא ידענו דוגמתה, למען מדינה יהודית. כשההסתדרות הציונית העולמית עומדת בראש המאבק הזה. ולכן עלינו פה במדינת ישראל לדעת שאנחנו אמנם היינו הגורם המרכזי, אולם לא לבד, המדינה לא הייתה באה בלי החלטת האומות המוחדות, בלי המאבק הפוליטי, בלי האסון שירד על היהדות אחרי המלחמה, או בלי המאבק של שירות הפליטה. המדינה קמה בזכותם של כל הגורמים האלה ביחד, ויש לשמור את המדינה בשביל העם היהודי כולו. כנכס יקר ולפתח ולגדל אותה. מרקול, אני מודה לך מאוד.